עכשיו, בטי תשיר שיר שמסמן בשבילנו המון. אני זוכרת שהייתי קטנה, ואמי הייתה גומרת עבודות הבית ביום שישי, הייתה יושבת ושרה לעצמה, בגלל שהיא נשארה מנותקת במשפחה שלה. המשפחה הייתה בטורקיה והיא הייתה באיטליה. 8 שנים המשפחה לא ידעה אם אנחנו חיים או מתים. ואמא שלי הייתה שרה את השירים האלה ואחרים, והייתה גומרת תמיד עם השיר ארבולס. ארבולס, יורה פורדוביאס. למה? בגלל שהשיר, יש את הרפרן הזה שטורנו איתי גו, כבשר דמי, אין קרז הג'נס, יום מבומוריות. אני ישבתי על ידה, וכשהיא שרה את השיר הזה, הייתה מתחילה לבכות. אחר כך עם הזמן, אני הבנתי שהיהודים שהיו באושוויץ שרו את השיר הזה, בגלל שזה שיר האדם הזר, שהוא יודע שהוא חייב למות מארצות נוכריות, והם במקום להגיד אין תיארה זה שנס יום ובומוריר, הם שרו אין תיארה דה פולוניה יום ובומוריר. השיר הוא ארבולס, ארבולס יורם פולגוביאס. Just